שבוע טוב לכולם, משפחת בן שושן היקרים שמארחים אותנו. אני רואה פה גם, אני קולט אותו, דידי היקר, שמח מאוד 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 להיות פה ולהגיע לפה. אתם תמחלו לי קצת כי אני טיפה צרוד, אני אחרי סוף שבוע של חיזוק בבית מלון ארוץ בהרצליה. הזמינו אותנו לשם כדי לתת כמה שיעורים בסוף שבוע הזה לאנשים שרוצים ככה לבוא, ואיך אומרים, לא העניין של לחזור בתשובה כמו העניין של להתקרב לקדוש ברוך הוא ולהרגיש אותו. אז אני מקווה שעשינו שם עבודה שהיא מספיק טובה והקדוש ברוך הוא שמח בנו בזה. ומשם אנחנו באים ישר לפה להמשיך את השבוע החדש שהוא נפתח בדיוק היום. ואני אגיד לכם למה דווקא אנחנו עומדים בדבר, אני חושב שאני הכנתי שיעור אחר. אני אמרתי לעצמי שאולי זה לא יהיה השיעור לבוא ולדבר עליו דווקא פה, אבל בשנייה האחרונה שיניתי את דעתי ואמרתי שאולי יש פה גם קהל צעיר שצריך לבוא ולשמוע את הדברים. אנחנו נמצאים במצב לא פשוט, אין חברתי, אין מדיני, באים עלינו מכל הקצוות, מי ששם לב וראה בחדשות, שאנחנו במצב לא פשוט. ובאתי היום לבוא ולדבר ואולי לנסות ולשנות את התפיסה שלנו, שלצערי הרב היא תפיסה שהתעפתה עם השנים האחרונות. אבל אני חושב ש... חלק מהקהל אולי פה לא יסכים איתי מחלק מהדברים, וזה גם בסדר. אבל השיעור שהכנתי היום זה לא שיעור שקל לאוזן לשמוע, כי אני הולך לדבר בעצם על ההתנהגות שלנו. אחד מול השני, אחד נגד השני, אחד מול הבורא, בין חברות, בין חברים אולי. אבל אני חושב שהפרשה הזאת של השבוע, זה הדבר בעצם שהכי מסמל אותנו בתור עם, עם ישראל, שהפרשה הזאת נקראת חיי שרה. אני בדרך כלל לא עושה שיעורים על הפרשיות השבוע, אבל בגלל שיש נושא מאוד חשוב שמתקשר לשיעור שלנו, אז אמרתי שאולי זה כן המקום לבוא ולדבר על זה. ואני רוצה להגיד לכם משהו, שיש לנו אבות קדושים ואימהות קדושות, ארבע אמהות, שלושה אבות, ובפרשה הזאת שנקראת חיי שרה, זה בעצם, היא נפטרת מן העולם. זה חיי שרה, אבל היא נפטרת בעצם, שזה בעצם היה החיים שלה. יש כל מיני פרשנים או מפרשים, או אנשים שבאים לבוא ולפרש למה היא נפטרה. אני רוצה רגע להגיד לכם משהו קטן, ממש קטן, שאני ראיתי באחד הפוסקים הגדולים של הדור, שהוא בעצם רבי יעקב בעל התורים. זה מי שכתב לנו בעצם את ההלכה, שממנו יוצא את ההלכה, וממנו מביא בית יוסף את כל ההלכות. אבל יש לו גם דברים על פרשת השבוע. ושוב פעם אני אומר, אני לא נוהג לדבר בדרך כלל על פרשת השבוע, אבל בגלל שזה נושא שמתקשר אלינו, אני אגיד אותו. אני אתחיל באיזה מעשה קצר שהיה לי לפני 5 שנים בערך, שהגעתי לבית החייל, מי שמכיר את בית החייל, ברחוב ויצמן, בעיר, עיר הקודש, עיר תל אביב. הגעתי לשם, חלק מכל מיני דברים שעשיתי, ולצערי הרב, לא פתחו לי את השער שהגעתי לשם. חיכיתי המון זמן, ושנכנסתי אז אמרתי לזאת שהזמינה אותי, שלא פתחו לי את השער. אני רוצה להגיד לכם שזה היה, זאת הייתה אחת הטעויות הכי גדולות שחשבתי שאני עושה, לא ידעתי שאני עושה את זה. ואז היא אומרת לי, ככה, בשיחה בינינו, אומרת לי, אתה יודע, אני גם מבית דתי, אני מבית מסורתי, שומר תורה ומצוות, ואני ככה, אמרתי לה, יופי, אני שמח לשמוע, ככה זה, שרואים לפעמים איזה דמות של מישהו דתי, אז הוא רוצה להגיד לך, אני גם איתך, אל תדאג, אני לא רחוק, אני קרוב בדיוק כמוך. ואז קרה משהו שלא חשבתי שיקרה. עברנו ליד השומר, ואז היא
נזכרה שאמרתי לה שלא פתחו לי את השער, כי מי ששומע, מי שפותח לי את השער זה בעצם מה שאומר, עם לחיצה של איזה אפתור או משהו, והשער היה אמור להיפתח והוא לא נפתח. ואז היא באה אליו ואמרה לו, תדע לך, פלוני, השם ישלם לך על כל מה שאתה עושה לי. כל מי שמגיע לפה, אתה לא מכניס אותו. וזה בכוונה, אני יודעת. ואל תדאג, הקדוש ברוך הוא ייתן לך בדיוק את מה שמגיע לך. והוא גם ישפוט בינינו. עכשיו, אני שמעתי את זה, הזדעזעתי. ממש. לא רציתי להגיב מיד, כי גם מי שרוצה להוכיח מישהו, לא צריך להגיב מיד. עשיתי על זה שיעור, הוא אמור לעלות עוד יום או יומיים, מוכיח תוכיח, שבן אדם רותח בעבירה, לא מוכיחים אותו. מחכים, עוד קצת, עוד שעה, עוד שעתיים, עוד יום, עוד יומיים, ותגיד לו, את מה שהיה לפני כמה ימים. למה? אנשים לא אוהבים שאומרים להם מיד את מה שהם שוגים. אז חיכיתי, כמה דקות. כשהגענו לאוטו, היא לפתה אותי עד האוטו, אמרתי לה, אמרת שאת מבית שהוא מסורתי, שומר תורה ומצוות. אנחנו נמצאים עכשיו בפרשת חיי שרה. אני יכול להגיד לך משהו על פרשת השבוע? היא אומרת לי כן. אמרתי לה, תגידי את זה בשולחן שבת. השבת הזאת. היא אומרת לי, אין בעיה. אמרתי לה, כתוב ככה. ותמות שרה בקריית ארבע, אי חברון. בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולפקותה. כל המפרשים עומדים על הלפקותה הזה. למה? כי מי שיפתח ספר תורה יראה שהלפקותה, שאברהם אבינו בחל שרה אשתו, אחף קטנה. היא לא גדולה. היא קטנה מכל האותיות, וזה בכוונה. בעל התורים אומר שאחף קטנה, כי גם שרה הייתה מאוד זקנה. היא הייתה בת 127. אז בן אדם שהוא מבוגר, לא בוכים עליו הרבה, כמו מישהו צעיר. שנפטר, כמו שהיינו לפני שבוע בשיבה של אביעד, יכונו לברכה. היינו שם, ובן אדם שנפטר צעיר, הרבה בוכים עליו. אבל כששרה נפטרה, הייתה בת 127 שנים, אז אברהם היה, הוא בכה קצת. ובעל התורים אומר דבר שהוא לא קל לשמיע. אני אומר לכם, זה דבר שקצת יצרום לנו קצת באוזן. לפני ששרה נפטרה, לא היו להם ילדים, לאברהם אבינו ולשרה. לא היו להם ילדים. ואברהם אבינו הלך לקדוש ברוך הוא ואמר לו, ריבונו של עולם, אני הולך ערירי. מה זה ערירי? אין לי ילדים. שמע את זה אשתו, שרה. היא שמעה את זה. והיא באה ואמרה לו דבר שאני רוצה שתשמעו אותו טוב. ותאמר שרי אל אברהם. חמסי עליך. מה זה חמסי עליך? חמסה עשוי לי, אני מטילה עליך עונש. אנוכי נתתי שפחתי, מידות שפחתי אגר, בחיקך. נתתי לך את השפחה שלי, שאולי יהיה לך בן, ונולד ישמעאל. אומר, ותרא כי ירתה, והקל בעיניה. היא הלכה על ידי עם הבטן, שהיא בהיריון, ועשתה לי כל מיני פוזות. אני בהיריון ואת לא. ישפוט אדוני ביני וביניך. אתה אמרת לקדוש ברוך הוא, אני הולך ערירי. ומה איתי? אין לי ילדים. למה לא התפללת עליי גם? הלכת, הבאת מהגר בן, נכון? מה איתי? איפה אני הייתי? מה היא אמרה לו? ישפוט הקדוש ברוך הוא ביני וביניך. עכשיו אני רוצה שתשמעו טוב מה בעל התורים כותב. אמר לה, לא התפללת אלא עליך, והיה עליך להתפלל על שנינו, והייתי נפקדת עמך, ועוד. שאמר לה, אומר בעל התורים, שבגלל שהיא הייתה גורמת מיתתה, למה? כי מסרה דין לשמיים, נהנשה אף היא תחילה. כשאתה מוסר דין לשמיים, את הספרים של מי פותחים קודם? שלך. כשאתה אומר, הקדוש ברוך הוא ישלם לו, את הספרים של מי פותחים קודם? שלך. למה? אתה פותח דין עכשיו. זרקת דין לבית משפט? בוא נראה מה אתה. אתה אומר, בוא נראה,
אתה רוצה שאני אשפוט אותו, נכון? אבל בוא נראה את הספרים שלך קודם, עותק. אחרי שאתה שופט. ואומר, אומר בעל התורים, על כן היא נענשה תחילה, ויש לה דין של מתאבדת. לשרה אימנו. יש לה דין של מתאבדת. למה? כי היא שלחה דין לשמיים. וכל מי ששולח דין לשמיים, נחשב כמתאבד, ואין מספידים אותו. למה אברהם אבינו בכה קצת, אומר בעל התורים? בגלל ששרה היא כמו מתאבדת. היא שלחה דין לשמיים, שהיא אמרה, אברהם, השם ישפוט בינינו, אל תדאג. כמה פעמים אנחנו עושים את זה לאנשים? כמה פעמים אנחנו אומרים לו, הקדוש ברוך הוא ישלם לך? אנחנו לא יודעים שהקדוש ברוך הוא את מי קודם כל שופט? אותנו. וזה הייתה ככה שרה אימנו, שהייתה צדיקה גדולה. רוח הקודש, אומרת הגמרא, שמה עסקה. למה עסקה? כי שוחה היא ברוח הקודש. לפעמים אנחנו לא יודעים מה אנחנו עושים או מה אנחנו אומרים. אני רוצה להגיד לכם עוד משהו שהגמרא אומרת אותו. אמר רבי יעקב, במסכת שבת, כל שחברו נענש על ידו, זאת אומרת בגללו, אין מכניסים אותו במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. אם חבר שלך נענש בגללך בעולם הזה, בגלל שלא מחלת לו, בגלל שהוא ביקש ממך אולי סליחה, ולא הבלקת, ולא היית מן העולבים ואינם נעלבים, לא היית כזה, והקדוש ברוך הוא העניש אותו, דע לך, אתה לא נכנס בעולם הבא במחיצת הקדוש ברוך הוא. כי דרך של עם ישראל להיות מוחלים, כי דרך של עם ישראל להיות רחמנים, ואם אתה לא מחלת לחבר שלך, דע לך, פתחו את הספרים שלך קודם. בא אליך מישהו, לפני שנים, עשה לך איזה משהו, אמר לך, פלוני מכילה, נבקש ממך מכילה, אפילו בהלכות יום הכיפורים כתוב, מרן כותב, מרן שולחן ערוך, שלא יהיה אכזרי, שימחול, שימחול על מה שהוא עשה. למה? אם אתה מוכל, אתה מאמין בעצם שזה לא הוא עשה לך. אתה מאמין שמי עשה לך את זה? קדוש ברוך הוא. יש בך אמונה שזה לא מהחבר שלך. אם אתה בעל ביטחון ובעל אמונה אמיתית, ולא סתם אני מבית דתי. אני מאבא שלי רב. סבא שלי היה שוחט. בסדר. אתה יודע מי זה היה אבא של עשיו? אתם יודעים מי זה אבא של עשיו? מי זה היה אבא של עשיו? יצחק. יצחק. מי זה היה סבא שלו? אברהם. מי זה היה אח שלו? יעקב. ואיפה עשיו היום? בגיהני גיהנם. לא משנה מי אתה, לא משנה מי השושלת שלך, משנה מי אתה. רבותיי, משנה מי אתה. יש רב קדוש, היה בישראל רב קדוש, קוראים לו רב חיים שמואלביץ'. הוא היה ראש ישיבת מיר. הוא היה בתקופה שהירדנים תקפו אותנו פה. והם היו בירושלים, אז לא היה כיפת ברזל, אז לא היה את הדברים האלה. כל טיל היה מגיע ישירות לאן שהוא רצה. לא היה את הדברים האלה. הוא מספר, בזמן שתקפו אותנו הירדנים, אפילו אנשים שהם רחוקים מתורה ומצוות, היו יושבים וקוראים תהילים, ואומרים שמה ישראל, ובוכים בתוך המקלטים, וכל שנייה בום, וכל שנייה בום, וכל שנייה היה הכל. כל התפילות לא עזרו, הוא אומר. הוא אומר, אני רוצה להגיד לכם, שהייתה שם איזה מישהי, שפתאום קמה מהרצפה, הייתה בוכה, הייתה אומרת ככה, ריבונו של עולם, בעלי עזב אותי עגונה לפני 20 שנה, הלך, ואני לא יודעת איפה הוא עד היום. אישה עגונה, שבעלה ברח, לא יודעים איפה הוא, היא לא יכולה להתחתן עוד פעם, עד שלא מוצאים את הבעל. רק חד ושלום אם הוא נפטר, ומצאו את הגופה שלו, או אם הוא ברח, זהו, היא לא יכולה להתחתן עוד פעם. יש את איש. קמה לקדוש ברוך הוא, אמרה לו, ריבונו של עולם, בעלי עזב אותי לפני 20 שנה עם 4 ילדים. אני מוכלת לו בלב שלם. בלב שלם. תמחה לבנים שלך גם אתה. אומר רב חיים שמואלביץ', באותו רגע נגמרו הטילים.
באותו רגע הכל נפסק. הוא אומר, ואני יודע, וליבי אומר לי, שזה בגלל שהאישה הזאת היא מחלה לבעלה. אני יודע את זה. אתה רוצה שתעבור לך המחלה? שמישהו במשפחה חס ושלום, אם מישהו חולה, אם משהו, אתה רוצה שיעבור לך? תוסיף את הקדוש ברוך הוא למחלה. זה היוד, זה מחילה. תמחל, תעביר, אל תקפיד. כל לילה חזל תקנו לנו להגיד בקריאת שמע של המיטה, לפני הכל, ריבונו של עולם, הרי אני מוכל וסולח, וכל מי שהכעיס אותי, שהקנית אותי, בין בגופי, בין בממוני, בין בכל אשר לי, בין בגלגול זה, בין בגלגול אחרים, ולא יענש שום אדם בסיבתי. אבא, שאף אחד לא יענש בגללי. למה? אני רוצה להיות איתך בעולם הבא. אני רוצה להיות איתך, חד ושלום, שאף אחד לא יענש בגללנו. להיות רחמנים, להיות מוכלים, תראו כמה צרות. כל פעם אני שומע משהו אחר, גם בדרך חזרה מהבית מלון עכשיו. שיחות עם אנשים בטלפון, צרות, אין שלום בית, גירושים, חס ושלום. מישהו נפטר מדום לב, מישהו, אתם לא יודעים כמה דום לב יש בזמן האחרון. אנשים הולכים לישון ולא קמים, בחורים צעירים, בחורות צעירות. מלא אסונות. אומר הקדוש ברוך הוא, מי שרוצה אי פעם ברכה, יש לנו שישה סדרי משנה. בסוף המשניות, הקדוש ברוך הוא ככה אומר. לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה, מי שרוצה ברכה בחיים. לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום. שנאמר, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. כולם בקיאים בזה, אני רואה. אבל גם אנשים צריכים לעשות שלום ביניהם, ביניהם לבין עצמם. הנה, לפני כמה ימים, סיפרתי איזה מעשה שהיה עם הרב שלי לפני 4-5 שנים. בואו, אני רוצה להגיד לכם מה זה מידת האכזריות. מה זה המידה, כמה צריכים להיות אנשים מאוד מאוד רחמנים. לפני 4 או 5 שנים זה היה. היה איזה לילה אחד שהרב שלי מקבל טלפון. זה, אני חושב שזה, לא זוכר באיזה עיר זה היה, אני חושב שזה היה בחיפה. ויש אבא מאחורי הקו של הטלפון, הוא אומר לו, הרב, אני צריך שתגיע לבית חולים לניאדו עכשיו. אמר לו, מה קרה? אמר לו, הבן שלי במצב מאוד קשה. לא זוכר אם לא היה לרב שיעור באותו יום, היה לילה. הרב נסע אליו, נגיע לבית חולים לניאדו. לא נעים לי להגיד לכם, כן? אבל הבחור הזה זה אחד מהמלווים בריבית הכי גדולים שיש באזור הצפון. אחד מהמלווים הכי גדולים. אמר לו, הרב, הבן שלי מצב מאוד קשה. אמר לו, מה אמרו הרופאים? אמרו לו שיש לו 24-48 שעות לחיות. אמר לו, מה יש לו? אמר לו, יש לו חיידק נדיר, נקרא קאווסאקי. יש את זה לילדים, אבל זה מאוד נדיר. זה תוקף את המערכת החיסונית שבגוף. זה מאוד מסוכן. אמר לו, מה אני עושה? מה אני אעשה כדי שזה יעבור לו? יש אנשים שאומרים לי, רבנו עד הילדים, תעשה לי מה שאתה רוצה. אבל כשזה מגיע לילדים שלי, שהשם יעשה לי משהו. לא משנה באיזה מעמד אתה נמצא. אמר לו, כמה אנשים חייבים לך בחוץ? אמר לו, לפי מה שאני זוכר, 2,200,000. אני פתוח עם אנשים בחוץ, אנשים חייבים לי. אמר לו, יפה. אתה עובר אחד, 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 ואומר להם שאתה מוכל להם על הכסף. אמר לו, וזה יעבור לו? זה יקים אותו? אמר לו, אני לא יודע. אבל בדבר אחד אני בטוח, שלקדוש ברוך הוא כבר נמאס לשמוע, שאתה נותן לאנשים 24 שעות, 48 שעות להחזיר את הכסף. הגיע הזמן שגם אתה תשמע את זה. שגם לך יש 24-48 שעות. והבחור הזה עבר אחד, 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 אחד. עד הבוקר הוא הגיע כמעט לכל הרשימה. היה חסר לו רק בן אדם אחד. יעקב הנהג מונית. כמה כסף הוא חייב לו? כמה אלפים. לא עונה לו. מתקשר, לא עונה לו. הוא חושב שהוא רוצה את הכסף.
לא עונה לו, לא עונה לו, ניסה מטלפונים אחרים, ענה לו. אמר לו, יעקב, אמר לו, מה? אמר לו, אני מוכר לך על הכסף. אמר לו, לפני כמה ימים לקחתי ממך. אמר לו, אני מוכר לך על הכסף, תגיד לי שאתה מוכר לי גם. אנשים חשבו שהוא השתגע. זה חייב לו 50, זה חייב לו 20, זה חייב לו 45. אנשים לא האמינו לו, התקשרו לגובים, תגידו, אמיתי? מה קורה פה? אני צריך להביא לו מחר את הרנטה. אמר, לא, אמיתי? הוא מוכל על הכסף לרפואת הבן שלו. תקשיבו, יום אחרי זה הבן שלו יצא מהבית חולים. לא כמה שעות, לא זה. יום אחרי זה. למה? יש לכל אחד מאיתנו דלי שהקדוש ברוך הוא, אתם שמעתם פעם את המושג, הקדיש את השאה? הקדיש את השאה, זה הגיע עד, כאילו עד כאן, זהו. יש אנשים שהקדוש ברוך הוא כבר זהו. נתן להם כמה שנים לחיות, על הפנדי כמו שאומרים, אבל בסוף הוא עוצר את זה. בסוף נגמר את החגיגה. אם בן אדם השכיל והבין, הוא ניצל. אם בן אדם לא השכיל והבין, הוא לא ניצל. אבל אם אתה מוכל, הקדוש ברוך הוא מעביר ממך כל רעה. למה? מכילה. איך אנחנו אמרנו עכשיו? אמציא לנו מכילה בישעת... מה זה אמציא לנו מכילה? תן לנו מקום לברוח. מכילה. תן לי מקום לצאת. תן לי. וזה ככה אומר, ככה אומר ספר אורחות צדיקים, הרחמים זו מידה משובחת מאוד, והיא אחת מ-13 מידות של מי? של הקדוש ברוך הוא. שבן אדם אוכל וסולח ומעביר, גם אתה תצטרך שהקדוש ברוך הוא יום אחד ימחל לך. גם אתה תצטרך יום אחד את הקדוש ברוך הוא. כל אחד מאיתנו פה יצטרך יום אחד את השם יתברך. אבל אז יכול להיות שכבר מה? יהיה מאוחר. יש לפעמים, לא עלינו ולא אף אחד מעם ישראל, יש גזרה שנחתמה בטית, אומרת הגמרא. בטית, מה זה? טית, אפשר לנקות והכל עובר. אבל יש גזרה שנחתמה בדם, שכבר זהו, נגמר הסיפור של האדם. אני אומר לכם את זה פה היום. אני הגעתי לפה היום, יכול להיות שהייתי מביאים לפה איזה רב אחר, אולי, והיה עושה קצת צחוקים, ואומר לכם צדיקים שלי, והשם אוהב אתכם, השם אוהב את כולם. ועמך כולם צדיקים, זה משנה מפורשת. אבל אני באתי היום להגיד לכם, רבותיי, אנחנו חייבים להשתנות. חייב. זה לא היום איזה זכות או משהו כזה. חייב להשתנות, חייב. לא למען, למענכם תשתנו. אתם יודעים, עם ישראל סבל הרבה שנים במצרים. והיה אחד רחמן, קראו לו משה רבנו. הוא אומר ככה, הוא ראה שני אנשים, שהוא יצא מהארמון של פרעה, ראה שני אנשים שרבים אחד עם השני. אמר להם, תגידו, למה אתם רבים? אתם שני אחים, למה אתם עושים את זה אחד לשני? תראו מה הם אמרו לו. ויאמר, מי שמך לאי שר ושופט עלינו? מי אתה בכלל? בשפה שלנו היום. היום אתה רואה איזה בן אדם רב עם חבר שלו, לא נעים לי להגיד לכם את זה. מה אנשים עושים? מוצאים את הטלפון, מצלמים. תפריד, יא מטומטם. מה אתה עושה? אתה רואה שתי אנשים שרבים באמצע הכביש. הייתי איזה לפני איזה כמה זמן, הראו לי איזה סרטון. מה אתם מטומטמים? חמש אנשים עומדים מצלמים. מה אתם מפגרים? קח את זה לצד, תעו לצד, תשכיב אותו לרצפה, תזמינו משטרה, תעשה משהו. מה אתה מצלם? בואו תקשיבו מה אומר משה רבנו. ויאמר, מי שמך לאי שר ושופט עלינו? אמרו לו, מי אתה בכלל שתעיר לנו? על האורגני אתה אומר, למה אתה יותר טוב ממני? כאשר הרגת את המצרי, אתה הרגת את המצרי לפני זה. נכון? אתה יותר טוב ממני אתה? אולי, אבל זה גוי. אתם שני עברים, אתם לא נורמליים, אתם שתי יהודים. למה אתם עושים את זה? תראו מה אומר. ויאמר משה, אכן הודע הדבר. מה זה אכן הודע הדבר? שימו לב מה רש"י אומר. כמשמעו מדרשו, נודע לי הדבר. שהייתי תמה עליו, מה חטאו עם ישראל מכל 70 אומות שנענשים ככה במצרים?
זה לא היה סתם עבדות, בונים פירמידות. לוקחים תינוק, זורקים אותו ליאור, מטביעים אותו. עכשיו נולד. לוקחים תינוק, עכשיו נולד, דוחפים אותו בתוך הפירמידה. היו אונסים את הנשים שלנו במצרים. היו הורגים ילדים. משה רבנו אומר, מה קורה פה? למה זה קרה לנו? למה? תראו מה הוא אומר. למה? למה זה קרה? אבל רואה אני שהם ראויים לכך. אם הם רבים ביניהם ככה, ואין שלום, מגיע להם שהם יאנשו. למה? כי לפעמים אומרים המפרשים, היו מלשינים זה על זה. עכשיו יש לך איזה חבר טוב, איזה שכן טוב. ראית שהוא הוציא מפלס החוצה. ראית שהוא הרחיב את הבית, את המשפחה. תשמח. תשמח. מה אתה עושה? מתקשר לעירייה. אתם שומעים? זה מצחיק, אה? מתקשר לעירייה. שומע? מתקשר עכשיו ל... איך קוראים לו? לרז, רז. שומע, רז? יש פה איזה מישהו ברחוב האגוז, הוציא איזה מרפוסונת החוצה. אתם יכולים לבוא לבדוק מישהו, זה מפריע לי לאוויר. זה מפריע לי לה... חתיכת מלשינון. חתיכת מלשינון. אם יש משהו שהקדוש ברוך הוא אומר, הגמרא אומרת את זה, זה אחד שהוא מויסר. אתם יודעים מה זה מויסר? זה מוסר. מוסר יהודים לשלטונות. ככה היו הקאפו. היו הקאפו ככה בשואה. כמה אנשים אתם מכירים כאלה, אה? שחד ושלום, מוסרים אנשים לשלטונות. אם אתה לא מזיז עכשיו את הרכב, אני מביא לך משטרה. טוב, דקה אני מזיז, רגע, אני מוריד את הילד מהגן. עכשיו תזיז, הוא אומר לך. אם לא, אני מזמין לך משטרה. יא חתיכת שוטר. אני עכשיו נוציא את הילד רגע מהגן. את השנייה. לא, עכשיו תזיז. אומרת לך איזה מישהי, יש לה פנים אכזריות של אמסדף. עכשיו תזיז את האוטו. חכי רגע, גברת, דקה. מה, את לא יהודיה? אני יהודיה יותר טובה ממך. בסדר. מה קרה? דקה אחת. את רואה אין פה חניה. את רואה, עירייה, לא דאגו לנו. שנייה. אין. אין מידת הרחמים. היה איזה מוצא שבת אחד, אני חוזר עם הילדים מהבית כנסת. טוב, אנשים כבר יצאו לעבודה, כבר זה, הבית כנסת רחוק מהבית. אני יוצא, אני רואה עכשיו, איזה מישהו, נהג מונית, בלי כוונה, הוא חוסם איזה חניה. הוא מצפצף לו, לא שמע אותו. מצפצף לו, לא שמע, לא יודע למה. יצא אליו החוצה, דפק לו על החלון, אמר לו, אתה לא רואה שאני צופר לך? סליחה, אני מזיז את האוטו. מה סליחה? אתה חוסם אותי. הוא כבר פעם שנייה אומר לו סליחה. מחילה, לא ראיתי. מחילה, אני מבקש סליחה. אומר לו, טוב, תזיז, תזיז את האוטו ותתקדם. ככה, עכשיו אני רואה את זה. אתה רואה בן אדם מבקש ממך סליחה. אתה רואה בן אדם אומר לך די. מה הוא עושה? יצא לו החוצה עם עלה. הנהג מונית. הוא ישר ברח לתוך האוטו. למה אתה מתנהג ככה? אני אומר להם שיהיה שבוע טוב, למה אתם מתנהגים ככה? למה אתה זה? הם בכלל לא שמעו אותי. אני עם הילדים לידי, פחדתי שיהיה מכות, שיהיה זה. יראו את זה הילדים. אך. יש פה איזה חנות בראשון, קוראים לה שולחן ארוך. אתם מכירים אותה? איפה היא? תאמר לי כן. איפה היא? תאמר לי כן. יפה, באזור תעשייה ישן בראשון. יום אחד הגעתי לשם כדי לקחת כל מיני חד פעמי וזה. אני נכנס, מתחיל לקחת כל מיני דברים, הייתי שם עם איזה מישהו מהמשפחה, שקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה. הייתי שם איזה מישהו מהמשפחה וזה, ופתאום בא לאיזה בחור ממוצא רוסי, אומר לי, סליחה, אני יכול לשאול שאלה? אמרתי לו, כן. אומר לי, תראה, אני צריך מזוזות לבית, אין לי מזוזות בבית. עכשיו אתה שומע דבר כזה? מה זה אין מזוזות בבית? אין דבר כזה. אומר לי, תראה, אשתי יהודיה, ואני גוי, ולא שמתי מזוזות בבית, ובאים חברים, ורוצים לי לבוא, ואומרים לי שהם לא יכולים לשבת פה, כי אין מזוזות בבית. אתה יכול לדאוג לי למזוזות? עכשיו, הבחור שלידי, מהמשפחה, עוד שנייה התעלף, התחיל לפקוט מההתרגשות.
בן אדם גוי מבקש מזוזות, מה אתה, מה קורה פה? וכתרוג, השם ירחם, מה קורה פה? טוב? אני בא, לוקח ממנו טלפון, חשבתי שהוא מסתלבט עליי, לא, התקשר אליי אחרי יומיים, אמר לי, רבנו, מה עם מזוזות? אתה אמרתי לתנביא מזוזות. אמרתי לו, בסדר. אמרתי לו, עולה כך וכך, אמר לי, בסדר, תביא. אני מגיע, ריבונו של עולם, התייעצתי עם רבנים, התייעצתי עם זה, בית של גוי. סוף סוף, אתה לא יכול לשים שם מזוזות ככה. אבל בגלל שהיהודיה שם והבן שלה חייבים במזוזה, צריך לשים מזוזות, אין מה לעשות. אז באתי אליהם הביתה עם המזוזות. איך שאני נכנס, אני רואה צלף קרס. אמרתי לעצמי בלב, ריבונו של עולם, מה זה התיקון הזה שאתה עושה לי פה? מה קורה פה? איך אני אשים עכשיו? איך אני אברך? מה אני אעשה? טוב? אני מסתובב בבית, צריך לשים לפי ההלכה, סוף השליש השלישי, תחילת השליש השלישי, אני שם את זה, אני מסמן את הכל. אתם לא תאמינו מה שאני אספר לכם עכשיו. אני מסתובב בבית, פתאום אני רואה תמונה שלו ושלה מחופה. הוא שם תלית על הראש, תמונה גדולה כזאת. אני אומר לו, אלכס, בוא רגע. מה, אתה עובד עליי? תגיד לי, מה זה התמונה הזאת? תסביר לי. אומר לי, תראה רב, ככה אומר לי. תראה רב. לא רצו לחתן אותנו בארץ, כי נשרפו לי כל המסמכים של חול. עכשיו, תוך כדי, הוא מראה לי שיש לו גם שרשרת של צלב. ואשתו, אפשר להגיד שאשתו, אומרת לי, אני יהודיה וזה. בוא תראה, מה היא מראה לי? קעקוע של מגן דוד על היד. אמרתי לעצמי, ריבונו של עולם, מה קורה פה? מה זה הדברים האלה? תקשיבו טוב מה אני מסביר לכם עכשיו. אומר לי, לקחתי רב רפורמי, והוא חיתן אותנו. אמרתי לו, אתה יודע שזה לא ניסויים. אומר לי, אני יודע. אבל נשרפו לי כל המסמכים שלי בחוץ לארץ, בבית ברוסיה, נשרפו לי כל המסמכים. אמרתי לו, אלכס, מסמכים של מה? אומר לי, סבתא שלי יהודיה. אמרתי לו, סבתא שלך יהודיה מצד מי? אומר לי, מצד אמא שלי. אמרתי לו, אתה יודע שאתה יהודי? אומר לי, מה? אמרתי לו, אלכס, אתה יודע שאתה יהודי? אומר לי, אבל אותנו לימדו שאם היהודי מצד האבא, אז אצלהם זה הפוך. אמרתי לו, אלכס, אתה יהודי, אתה יודע את זה? אומר לי, כן, אבל אני כבר עמוק בתוך אתה יודע, בתוך הנצרות כבר, אני לא יכול לצאת מזה. אמרתי לו, כרגע אתה יכול לצאת מזה. אתה יודע למה? כי ביקשת ממני מזוזות. גוי לא מבקש מזוזות. רק יהודי מבקש מזוזות. שמתי לו מזוזות בבית, דיברתי איתו. אמרתי, נשאר אותך רק שאלה אחת. אתה רואה את הילד הזה שרץ פה? אומר לי, כן. היית רוצה שהוא יתחתן עם גויה? אמר לי, לא. אמרתי לו, אז לאן אתה מגדל אותו בדיוק? תוציא את הדבר הזה מהבית. הצבעתי לו על הקובייה הזאת של הצלב קרס. מה אתה עושה? אומר לי, לא ידעתי שאני יהודי. ואתה עכשיו הארת לי את העיניים. הלכתי משם, אחרי זה עוד היה קצת קשר בינינו וזה, אבל הבנתי שהוא התקדם למקום הנכון. למה זה? בכל יהודי יש את הניצוץ הזה. בכל יהודי יש את הדבר הזה שנקרא, עוררתי לו, רציתי לראות אם יש בו את מה? את מידת הרחמים. אם הוא ירחם על הילד שלו. למה אני אומר לכם את זה? לפני איזה שנתיים בערך זה היה, הייתי באיזה מקום שפגשתי איזה גר שהתגייר. התחלנו לדבר על המצב הביטחוני, והוא שמע שהייתי בצבא, וזה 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 וזה, ואז הוא אמר לי, תאמין לי, הייתי נכנס לעזה ולוקח את כל הילדים, הורג אותם. הורג את הילדים. עכשיו, אחרי בדיקה מעמיקה קצרה, לצערי אני אומר את זה, שאמרתי לעצמי שלא יכול להיות שהבן אדם הזה הוא גר. למה? יהודי לא יכול להגיד משפט כזה. אני ארוג את הילדים. אם יש בו מידת האכזריות, הוא לא יכול להגיד את זה. רק מי שיש בו את המידה הזאת, האכזריות הנוראה, יכול להגיד אני יכול להרוג ילדים.
רק אחד כזה. בדקתי. אתם יודעים שמי שמתגייר חייב לטבול, והוא לא טבל במקווה. וגר שלא טבל במקווה, גם אם הוא עשה ברית מילה, אין לו, הוא לא יהודי. דעו לכם רבותיי, מבני בניו של אברהם אבינו, יש בהם מידת הרחמים. ומי שאין בו את המידה הזאת, שיעשה בדק טוב עם עצמו בלב, שיוציא ממנו את מידת האכזריות. המדרש אומר דבר פלא גדול מאוד. המדרש אומר, למה נבנה בית המקדש דווקא בצד של בנימין? בית המקדש נבנה איפה שבנימין קיבל חלק מהארץ. לא ביהודה, לא בישחר, לא באף אחד מהשבטים. רק בבנימין. אומר המדרש, למה זה? בנימין זה היה היחידי שלא היה במכירת יוסף. האחים מכרו את יוסף, הם מכרו אותו באכזריות. למכור את אח שלך ולזרוק אותו לבור, יש בך ממידת האכזריות קצת. ואומר המדרש, דע לך, אם ראית שלא הולך לך קצת בחיים, הכל סגור לך, הכל תקוע לך, דברים לא מתקדמים כמו שאתה רוצה באמת, תבדוק אם יש בך את מידת האכזריות. תבדוק אם אתה קצת לא מרחם על בני אדם. תבדוק את זה קצת עם עצמך. שאלו את הרב חיים קניאבסקי, זצ"ל, איזה זוג? תגיד לי הרב, איפה כדאי להשכיר בית, לקנות בית בבני ברק? הרב יגיד לנו איפה? אמר להם, איפה שאתם רואים, הרבה מרפסות יוצאות. איפה שאתם רואים שאנשים הרחיבו את הבית. למה? אומר לו. אמר לו, שם יש שכנים טובים. שם יש לאנשים עין טובה. כי מי שיש לו עין טובה, יש לו גם נפש רחבה. מי שרואה את חבר שלו שקנה אוטו, או קנה בית. לפני כמה ימים הייתי באיזה חנוכת בית של מישהו שבנה, באמת בית בן פורת יוסף. ישר שאתה רואה מישהו שקנה משהו, אתה אומר לעצמך בלב, מה זה, מאיפה יש לו כסף הזה? מה, הוא פורט? מה הוא? נראה לי הוא גנב, זה ממזר. במקום שתגיד לעצמך, וואלה, שתבח שמו לעד, אני שמח שיש לו בית. שמח שיהיה לנו עין טובה קצת על אנשים. ראית שחבר עכשיו הביא איזה אוטו טוב, אל תעשה לו עין הרע. וואלה, השתבח שמו לעד, שבאמת, שבאמת, שיש אנשים שיסעו בנוח. שיהיה להם טוב, שיהיה לך עין טובה. הגמרא אומרת, רב, אתם יודעים איזה רב? רב זה אחד מהאמוראים הקדושים. אנשים שהיו יודעים גם לדבר עם מתים, לא רק עם החיים, גם עם מתים. אומרת הגמרא, רב נכנס לבית העלמין ודפק על הקברים. תגיד לי, למה נפטרת? אמר לו. דפק על הקברים. תגיד לי, למה נפטרת? אמר לו. 100 קברים הוא עבר. 100. אומר רב, 99% מתו מעין הרע. ככה הגמרא אומרת. המהרש"א הקדוש אומר משהו אחר. אומר, אתם יודעים למה ה-99% האלה מתו? כי היה להם עין הרע לאנשים אחרים. כי לא היה להם עין טובה. כי הם... שמישהו עכשיו עבר על ידם, שאיזה חברה עברה על ידך וראית איזה סמלה יפה, היה לך עין צרה עליה. זאת אומרת, לוואלה, אחותי, איזה סמלה יפה, איזה יופי. לפרגן. לפרגן. להיות עם נפש טובה. להיות יהודי אמיתי. יהודי אמיתי זה לא כיפה וזקן. יהודי אמיתי גם למוחמד יש כיפה וזקן. נכון? גם למוחמד יש לו כיפה וזקן כזה, וכיפה גדולה לפעמים, כמו של אבדיל, כמו של הברסלבים, ככה על כל הראש, ויש לו זקן כזה ארוך, כמו שייך. יהודי זה רחמנות. יהודי זה גבר. גומל חסדים, ביישן ורחמן. יהודי זה אחד שאתה שומע שלמישהו חסר, בא ועוזר לו. יש איזה מישהו אמר לי, אתם אולי תצחקו מזה. אומר לי, אני עוזר ל-40 משפחות בחודש. 40 משפחות. אני עוזר ל-40 משפחות באוכל, לשבת וזה.
אמרתי לו, יפה, במה אתה מתעסק? אמר לי, מה זה משנה לך? אמר לו, סתם, אני שואל. אמר לי, אני איש עסקים. אמרתי לו, אשריך, במה כבודו מתעסק? אמר לי, אני עוזר לאנשים בהלוואות. אמרתי לו, הלוואות בריבית? הוא אמר לי, כן. אמרתי לו, אתה הורג 400 משפחות, אבל אתה עוזר ל-40. אשריך, איזה צדיק אתה. צדיק גדול. אתם יודעים, שאלו פעם את אחד הרבנים הגדולים, אני לא רוצה להגיד את השם שלו, למה נשרפים בתי כנסיות? בית כנסת זה לא אמור שמקום להישרף. לא עושים שם מנגל. לא זה. שאלו את אחד הרבנים הגדולים, אתם יודעים מה הוא ענה? יש ספר תורה בתוך ההיכל, שזה מלווה בריבית, תרם אותו לבית כנסת. וזה כסף של דמים. וזה כסף של אכזריות. הדבר הכי גדול בעולם שבן אדם יכול לעשות, זה להלוות ליהודי כסף בלי ריבית. זה המצווה הכי גדולה, אומר השם. עם כסף תלווה את עמי. עם כסף תלווה את עמי. אין דבר יותר גדול מזה. אני אשלם לך בחזרה את מה שאתה רוצה. אבל שאתה לוקח נשך, אומר הקדוש ברוך הוא להשיך, להכיך לא תשיך, לא תיקח נשך. נשך אומר רשי, נחש. למה? הנחש, מה הוא עושה? הוא לוקח ביסים קטנים. זה לאחיך לא תשיך. אני שואל את עצמי לפעמים, איפה נעלם לבן אדם מידת הרחמים? הוא אומר לי, אבל זה העבודה שלי. אמרתי לו, אז תחליף עבודה, אתה לא מאמין שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס לכל? אתם יודעים, אני אגיד לכם משהו עכשיו, שאולי לא ישמע לכם. יש ספר שנקרא ראשית חוכמה. כתב אותו רבי אליהו דוידש. הוא אחד הוא התלמיד של הרמ"ח הקדוש, רבי משה קורדוברו. הוא כתב ספר שנקרא ראשית חוכמה. והוא אומר שקוברים את הבן אדם וכל הקהל מתפזרים, אז באים המלאכים ומאירים את הבן אדם. אתם יודעים למי יש הכי הרבה, הכי הרבה, הכי הרבה, לא רוצה להגיד לכם את הדבר הזה, אבל זה נקרא חיבוט הקבר. למה חיבוט? כי זה חבטות. ואומרת הגמרא, מי לא קם בתחיית המתים? זה המלווה בריבית. למה? כי כשאתה הלכת לישון, כולם הלכו לעבוד בשבילך. כשאתה לא נתת לאנשים מנוחה, כולם הלכו לעבוד בשבילך. וזה כופר בקדוש ברוך הוא, כופר ביציאת מצרים. ככה אומרת הגמרא. ומי נענש גם? הלווה, המלווה, הגובה, כולם נענשים. ולמה זה? כי אין רחמים. הוא חושב שהוא צדיק. הוא תורם לרב הזה ולרב ההוא. הוא לא יודע, זה קצב של דמים. רחמי רשעים, אכזרי. ככה אומר שלמה המלך. רחמי רשעים, אתה חושב שאתה מרחם, אתה רשע, אכזרי. ממתי נהפכנו להיות כאלה? אני לא יודע. באמת שאני לא יודע. איזה בן אדם יכול להיכנס הביתה, הילדים בוכים? לא, אני לא מזמן שאני שמעתי את זה. סיפר לי מישהו, כולה אני חייב כמה אלפים. נכנס אליי הביתה מישהו, ליד הילדים, שבר לי את האצבעות. נתן לי מכות ליד אשתי, הילדים. אתם יודעים מה זה? איזה דבר היום ונורא זה. אני אומר לכם את זה, תיקחו את הדברים האלה ממש, בדקדוק. רחמים. רחמים שלנו, של עם ישראל. שלא נשכח את זה. אני אגיד לכם משהו. אחד מהראשי ישיבות בארץ, בדרך כלל לא עושים את זה, הגיע לבית של אחד התלמידים. ראש ישיבה בדרך כלל, הוא לא מגיע לבית או לדברים כאלה של אחד התלמידים שלו. אבל בבית הזה המקרה היה מאוד נדיר. מאוד נדיר. יצאו מהבית הזה 5 בחורי ישיבה. 5. והראש ישיבה הגיע כדי לפגוש את ההורים. הוא אף פעם לא ראה את ההורים. הוא רק ראה את האמא, אני חושב. הוא מגיע לשם, ככה עשו לו שולחן וזה, רואה את האבא, יושב,
כיפה לבנה, אתה יודע, של הבר מצוות כזה. לא כזה נראה שומר תורה ומצוות. הוא ישב, אכל איתם, סעד איתם, האמא הייתה עם כיסוי ראש. אבל האבא לא שומר תורה ומצוות כזה. הוא בא לאחד לאחד מהבחורים, לבוגר של הישיבה. אחרי שהוא ליווה אותו החוצה, אמר לו, אני יכול רגע לשאול אותך משהו? אמר לו, מה? אמר לו, תגיד, איך מאבא כזה, שהוא לא שמר תורה ומצוות, לא שיש לי משהו נגדו, כן? אני ראיתי שהוא שם את הכיפה רק כדי לכבד אותי. איך יכול להיות שיצא כזה? יצאת כזה? כולם יצאו כאלה? 5 בחורי ישיבה. אמר לו, אני אספר לך מי זה אבא שלי. הרב, בסיפור אחד אתה תבין מי זה. היה לו שותף, הם 20 שנה היו שותפים. עד שיום אחד בא השותף, אמר לו, תקשיב, אני רוצה שככה ברוח טובה, אנחנו ניפרד. כל אחד ילך לצד שלו, היינו שותפים הרבה שנים, גדלנו, ברוך השם. מה אבא שלך עושה? אומר לו, אמר לו, אבא שלי היה מוכר בחנות של רהיטים. 20 שנה עם שותף. טוב, לחיצות ידיים, הפרידו את כל החשבונות, מה שצריך. אחרי שבוע, מה אבא שלי רואה? הוא פתח מולו חנות רהיטים, מול החנות שלו. אבא שלי לא התרגש כל כך, באמת שלא. היה ביניהם תחרות בריאה. הוא מעלה מחירים, זה מוריד מחירים, מעלה, מוריד. ככה, בסבבה. לא מתוך אויבות או עוינות. סבבה, באמת. יום אחד אבא שלי מגיע בבוקר ורואה מסעית שמאמיסה את כל המקום. הוא אומר, טוב, בטח הוא עובר מקום, אני הולך לראות מה זה כל התעמולה הזאת. הוא מתקרב, הוא רואה שבכלל החבר שלו הוא לא במקום. הוא בא לבעל המסעית, אמר לו, תגיד לי, לאן כל הרהיטים האלה הולכים? אמר לו, הבחור הזה חייב כסף להוצאה לפועל. אז אנחנו, אין לו כסף לשלם, אז אנחנו לא, באנו לקחת כל הרהיטים, כל הדברים של החנות, הוא שיאבד את זה. אמר לו, אוקיי, אין בעיה. העמיסו את כל הרהיטים למסעית, התחילו לנסוע. אבא שלי נסע אחריהם. מגיע למקום של ההוצאה לפועל, שם ששמים את כל הציוד של האנשים שלא שילמו. הוא בא למנהל, אמר לו, תגיד לי, כמה פלוני פה חייב כסף? אמר לו, למה, מי אתה? אמר לו, לא משנה. מה, כמה הוא חייב? אמר לו, הוא חייב 113,307. אמר לו, 113,000? כן. אומר, אבא שלי לא התבלבל. הוא הוציא פנקס צ'קים, רשם 113,307, ונתן לו, אמר לו, כך, לך תחזיר את כל הרהיטים למקום. אמר לו, מי אתה? אתה אח שלו? אמר לו, לא. ואני אבקש ממך שלא תגיד לו גם מי עשה את זה. אומר הבן שלו, אומר, עכשיו תבין מי זה אבא שלי. עכשיו תבין מי זה אבא שלי. אבא שלי זה לא בן אדם רגיל. עכשיו אתה הבנת למה יצאו ממנו 5 תלמידי חכמים, 5 בחורי ישיבה? למה? קדוש ברוך הוא רואה ללב של הבן אדם. עם כיפה, בלי כיפה. קודם כל הלב שלך. קודם כל הוא מסתכל, מי אתה? מה אתה? אחרי זה, יש מצוות בינינו לבינו. יש מצוות בינינו לבין החברים שלנו. הגמרא אומרת שמצוות בין אדם למקום, הקדוש ברוך הוא מוכל ביום הכיפורים. אבל אם חלילה בן אדם לא פייס את חברו, הקדוש ברוך הוא לא מוכל לו. ככה הגמרא אומרת. זה לא אני אומר לזה, הגמרא. שלא תחשבו שבאתי להמציא דברים מדעתי. מידת הרחמים בעם היהודי, לא להקפיד. אתם זוכרים איך התחלנו את השיעור? עם שרה אימנו? לא לשלוח דין. להיות רחמים. שרה הייתה צדיקה, שלא תבינו אותי לא נכון. רק בעל התורים כותב, והיא הייתה גורמת מיתתה. כשמסרה דין לשמיים. כי הייתה כמו מתאבדת. אל תמסרו דין. על אף אחד. למה? אומר שלמה המלך, נפטר אדם לבית עולמו. מכאן שיש לכל אחד מאיתנו עולם עם הקדוש ברוך הוא, שאנחנו בונים אותו. עם דין, עם רחמים, להיות רחמן. אמרו לך משהו. יום אחד אני נוסע בכביש איילון, זה היה. אז לא שמתי לב, בלי כוונה, עקפתי איזה בן אדם. בלי כוונה,
באמת שלא שמתי לב, לא יודע אם חתכתי אותו, עקפתי אותו. אז הוא מסתכל עליי ככה, לא יודע, לא יודע ממה עיררתי, גם לא זוכר. תורי את החלון, תורי את החלון! עושה לי ככה עם היד. הורדתי את החלון, לחצתי את הכפתור. מה הוא עשה? הוציא טלפון, טק. תסתכל עוד שעה בפייסבוק. מה אני אומר לו? אין לי בכלל פייסבוק. זה היום נהיה הגליוטינה של הדור. הייתי בסופר, סופר ברקת. דווקא לא, לפני איזה חצי שנה בערך. אני עומד בקופה, אני משלם. נכנס איזה בן אדם, השם ירחם. למה המכונה של הפחיות לא עובדת? ששם שמים את הפחיות ומקבלים כסף. אמר לה, זה שישב על הקופה, אמר לו, שנייה, אני אקרא לבחור, רגע. שנייה, אני אקרא לו. זה שמטפל בזה. לא, לא, עכשיו תגיד לי, אומר לו. למה זה לא עובד? אמר לו, חכה, אני לא יודע, באמת, אדוני, אני מצטער. אני לא יודע. מה הוא עשה? שלף את נשק יום הדין. הוציא את הטלפון והתחיל לייב בפייסבוק. כן, אתם רואים, רבותיי, אני נמצא פה עכשיו בסופר ברקת, ולא רוצים לפתוח לי את האחרונה של הפחיות. הוא אומר לו, נהיה אדום, לבן, חליף צבעים. אמר לו, אדוני, אני לא שאני לא רוצה, אתה אמרת לי שאתה לא רוצה, אל תשנה עכשיו ליד המצלמות. אמר לו, אדוני, אני באמת, אני אומר לך, אני... לא אדוני ולא אדוני, תפתח את זה מיד, תפתח, עכשיו. ריבונו של עולם, מה קרה לאנשים היום? אני באתי אליו אחרי זה, אני אומר לו, אדוני, מה קורה לך? מה זה, כמה דקות היו פותחים לך את זה? למה אתה מלבין פני חברך ברבים? דוד המלך, היו באים אליו, אומרת הגמרא, בבית המדרש. כל הסיפור, הגמרא אומרת, כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה, הגמרא אומרת, הסיפור עם מי? עם בת שבע. יפה. היו באים אליו כדי להכניס לו. הרב, המלך, שאלה רגע. מה הדין של מי שהולך עם אשת איש? אמר להם, מיטתו בחנק. מיטתו בחנק. אבל מי שמלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. למי שהולך עם אשת איש, עושה תשובה, אולי יש לו חלק לעולם הבא. אבל מי שמלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. אתה רוצה עכשיו להגיד לבן אדם איזה משהו, עומד לך על הלשון. אתה רוצה להיכנס באבי אביו, כמו שאומרים. תנשום, רגע, תלך, תגיד לו עוד שעה. אבל זה עומד לי, רבנו, אני עוד שנייה. חכה, עוד רגע, חכה, ירד מידת הכעס, תגיד לו. אין בעיה להגיד לבן אדם שמפריע לך. אבל יש דרך, אבל יש לנו עבודה. מה אתם חושבים, שבאנו לפה כדי להעלות כל מיני סרטוני טיק טוק? אתם חושבים שבאנו לפה כי יש לנו אינסטגרם ועוקבים? חושבים שזה בן אדם בא לפה? זה הטעות הכי גדולה שאנחנו מתרכזים בזה כל היום. הכי גדולה. הכי הכי גדולה. שאנחנו כל היום שלנו סובבים סביב הדברים האלה. היה לי צפיות, לא היה לי צפיות, כן לייקים, לא לייקים. אומר הרמח"ל הקדוש רבי משה חיים לוצאטו במסילת ישרים, אדם לעמל יולד, באת לפה לעבודה, באת לפה לעשות דברים, באת לשנות את הקמצנות שבך, את מידת האכזריות שבך, את מידת הכעס אצלך, כל אחד במה שהוא בא לפה. אחד בא כי הוא רודף אחרי נשים, אחד בא כי הוא לא יודע מה, כי הוא אוהב כסף, אז הוא בא לתקן את זה. אתה חושב שאם לא תקן את זה, אתה לא תחזור לפה? אתה תחזור לפה לתקן את זה עד שתתקן את עצמך. לפעמים אני מדבר עם נשים, אומר להם, תפסיקי כבר עם הדברים האלה שאת עושה. לא, אבל זה עושה לי טוב. זה עושה לך טוב, אבל זה עושה רע לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא בוכה ממך כבר. הגמרא אומרת, סליחה, הזוהר אומר שהקדוש ברוך הוא בוכה לפעמים. על העם שלו, על עם ישראל. על בנות שחד ושלום מחטיאות את הרבים. אין שיעור שאני לא מדבר על זה. ואני לא אומר את זה. אין! אישה היא כל כולה רגש. בגלל זה היא מחפשת לייקים, תגובות, וחיים שלי, ואהבה שלי, ו... איזה יפת, ואיזה זה. מצחיק אתכם, אה? מצחיק.
כן, מה? מה? אתם יודעים שאני לא עושה חשבון לאף אחד. גם אם אחותי תשאר מולי, אני אגיד לה את זה. לא משנה מי. אבותיי, צריך לתפוס את עצמנו בידיים. צריך לקבל על עצמנו להשתנות. אני בא לשיעור תורה, למה? קודם כל להשתנות בעצמי. אחרי זה אולי לנסות שגם אחרים, גם אנשים אחרים ישתנו. כי התורה הזאת משנה את האדם. אתם יודעים, אנשים לפעמים, עם איזה אנשים הייתי סוף שבוע הזה, חלקם קרובים, חלקם רחוקים, לא הניחו תפילין 30 שנה, לא, כלום. אני אומר לעצמי, אנחנו רוטפים אחרי מה כל היום? אחרי מה? הלו, יש יום הדין. איך אומרים, כסף סופרים במדרגות. בסוף, טוב אחרי דבר מראשיתו. אל תסתכל על עצמך עכשיו. ואברהם זקן בא בימים. נפטר בשיבה טובה. למה הקדוש ברוך הוא מדגיש את זה בתורה? כי הוא נפטר שהיה לו בסוף טוב. הוא לא נפטר שכל הילדים שלו רבו. נפטר שכל הילדים שלו היו שלמים. שהם היו ביחד. נפטר בשיבה טובה. בא עם כל הימים שלו. מה זה כל הימים? רש"י אומר, כל הימים. ניצל את כל הימים. כל הימים. לא יום אחד היה לו. כל הימים היה עובד על עצמו, על מידת החסד. על מידת הרחמים שלו. כל מי שהיה רוצה עזרה היה עוזר לו. מה לומדים מהתורה הזאת בסוף? להיות בני אדם. אבל איך אנשים אומרים לי לפעמים, דרך ארץ קדמה לתורה. מכירים את המשפט הזה? זה לא משפט, זה משנה, במסכת אבות. רבי אליעזר בן עזריה אומר, דרך ארץ קדמה לתורה, אבל בלי תורה אין דרך ארץ. מי שאין לו תורה, גם אין לו דרך ארץ. איך הוא ידע? הוא חושב שהוא צדיק. הוא בכלל מתנהג כמו בהמה. הוא חושב שהוא צדיק הדור. הוא בכלל לא יודע שהוא כל יום פוגע באנשים, רומס אותם. היא חושבת שהיא צדקת, שהיא שורה ראשונה בגן עדן. אבל היא כל היום לחלך את הפה שלה, לשון הרע, דיבורים רעים. כל היום. היא לא יודעת שזה מה שמחריב את כל העולם שלה. גם היא הכל עושה. אבל הפה לא שומרים. להיות רחמנים. להיות ילדים טובים. להיות בנים של אבא שבשמיים. נקבל על עצמנו היום בעזרת השם שנשתנה. נקבל על עצמנו בעזרת השם היום שאנחנו יוצאים מכאן לשבוע חדש, לדרך חדשה. בעזרת השם גם זה השבוע גם ראש חודש. אז לקבל על עצמנו זה זמן סגולה טובה. עוד פעם אני אומר את זה, עם ישראל במצב לא פשוט. אם כל אחד ישנה בעצמו משהו, וזה יום אחד איזה מישהו אמר לי איזה משהו יפה. אתה יודע למה לא מגיע המשיח באמת? אמרתי לו, למה? אומר לי, בגללי. אמרתי לו, מה זה בגללי? אומר לי, באמת, זה בגללי. זה בגללי ובגללך, וזה בגלל כולנו פה. אם אנחנו נשתנה, תבוא הגאולה. אם אנחנו נשתנה, כל אחד יזכה בגאולה הפרטית שלו. בנפש הבריאה שלו. תעשו חשבון נפש עם עצמכם. כמה באמת אנשים הולכים לישון פה בלילה, בלי שחור בלב, בלי מרה שחורה. מי? בואו, תעשו עם עצמכם חשבון. אתם יודעים למה? כי אנחנו לא משתנים. כי אנחנו לא משנים את הדרך שלנו. אני באתי היום לפה כדי לנסות אולי לשנות את הדרך שלנו. בעזרת השם, נצא מפה לדרך חדשה. אמן. הקדוש ברוך הוא יברך את הבית הזה. אמן. את המשפחה היקרה. ניתן להם את כל השפע שבעולם. פרנסה, בשורות טובות, ישועות ונחמות. הקדוש ברוך הוא, כמובן, אני לא ראוי, אבל יברך את כל הקהל הקדוש הזה בבשורות טובות, בשבוע טוב ומבורך. ושנזכה בעזרת השם לגאולה במהרה בימינו, ולמשיח צדקנו שיבוא. מי שרוצה בעזרת השם להזמין שיעור תורה, כמו שהמשפחה הזמינה פה, משפחת בן שושן היקרה, יכול לעשות את זה בטלפון שלנו, 052-977-1033. בעזרת השם, השיעור הזה יעבור כמובן עריכה מקצועית. יצאו לנו מאמין איזה הקצירונים וזה, בעזרת השם. ובעזרת השם, נמשיך בזיכוי הרבים.
ותודה רבה לכם שהקשבתם לי. תודה רבה לכם שבאתם ושמעתם אותי, זה לא מובן מאליו, הזכות הזאת לבוא ולזכות את הרבים, ואני מודה לשם יתברך על כל רגע ורגע שהוא נותן לי לעשות את זה. חזקים וברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך ריבה לתורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר, קדיש.